השעון מצלצל ו... צריך כבר לקום. בארבע בבוקר, ואני עוד רדום. נראית עכשיו מתחיל היום, צריך לרוץ אל המסום. נשאר לרוץ לתחנה, המוקדנית שוב לא עונה. תדעו שזה בגלל, שלהיות שוטר זה עסק ללוקן, בכלל לוקן. תדעו שלהיות שוטר זו עבודה מסוג אחר. איזה מין דברים עוברים עליו. נראו פה, לא נוכל לראות, לא נראו שישנן צרות, כדאי לא שיצא מן השגרה. אני מתכבד להזמין את השר גלעד ארדן, חבר הכנסת. כבוד הרב הראשי לשעבר, הרב ישראל מאיר לאו, רב העיר תל אביב, מכובדי המפכ"ל, נכבדי יפו, תודה רבה. גלעד ארדן, סיימת להסית נגד ערביי ישראל. איפה השוטר שירה במוסה אבו אל-קיאן? איפה המפכ"ל שיורים רימוני הלם על אחים שלי האתיופים כבר במרכז תל אביב? אבל אתה גזען ומסית. אתה מסית, השר. ואתה מסית נגד אזרחים? טוב, נכבדי יפו, תודה רבה לכם שהגעתם. אני דווקא שמח שהיו כאן מי שהעלו את הנושא של הדו-קיום, כי התכוונתי להתייחס אליו בהרחבה. שעתיים אחרי הרפואה, אמרת... מפקד מחוז תל אביב. מפקד מחוז תל אביב ניצב צ'יקו אדרי, שנכון ששמענו בצער את הודעתך על רצונך לפרוש, ועוד יהיו לנו הזדמנויות להודות לך בהרחבה, אבל אני רוצה... אבל אני רוצה לנצל את ההזדמנות הזו. יעקוב מוסה אבו אל-קיאן, מי ירה בו? אפשר להמשיך? אז אני רוצה להודות לך, צ'יקו, על כל העשייה הענפה שלך.